טוב, אז נתחיל למי שלא מכיר או מכירה, יש פה, אני שמחה לראות הרבה פרצופים מוכרים. אני ליאת רותם מלמד, אי שם מאחורי המסך השחור, אחת משותפותיי וגם אחותי, ליאור רותם גורדון. אנחנו המייסדות והיוזמות של מיזם קהילות בריאות. ליאור פשוט חולה, אז היא תהיה היום עם מסך שחור. קרן, אנחנו מתחלפות. אז היא תהיה היום עם מסך שחור לצערנו, אבל בדרך כלל שתינו כאן ביחד. מיזם קהילות בריאות הוקם לפני 3 שנים. המיזם בעצם, המטרה שלו זה לקחת את הכוח, את העוצמה שיש לעולם הקהילות, גם לעולם הקהילות בתחום הבריאות, ולא סתם קוראים לו קהילות בריאות ולא בריאות, אלא להפוך אותו למשהו בריא יותר עבורנו. גם שהקהילות עצמן, קהילות שכבר קיימות, ויש אלפי קהילות במדינת ישראל, אם לא עשרות אלפי בתחום הבריאות, גם שהקהילות עצמן יהיו בריאות יותר, אבל גם באמצעות הכוח של קהילות למעשה לייצר ארגונים בריאים יותר, לייצר אקוסיסטם של בריאות בריא יותר, ולהביא את הבשורה הזאת של יצירת שינוי דרך קהילות לכל מי שרק אפשר. אנחנו באמת עובדות עם מספר גדול מאוד של ארגונים, פה אתם רואות ורואים כל מיני דוגמאות, שם בצד זה ליאור ואני, אנחנו 3 השותפות במיזם הזה, חלק מהקורסים שלנו, אנחנו ממש בעיצומו השבוע מסתיים קורס לעמותת Caregivers ישראל, קרן שפה איתנו, עושה איתנו פרויקט נהדר בשיבא לקהילות פנים ארגוניות, ויש לנו אחת לשנה, אתם מוזמנות ומוזמנים להירשם, יש כבר תאריך והרשמה מוקדמת פתוחה, אני שמחה לבשר שיש כבר מאות נרשמים לכנס קהילות בריאות, הכנס השני שיערך ב-18 במאי, אז אני אעביר אחרי זה בצ'אט את הלינק להרשמה. אז קצת עלינו, ליאור, הפעם אני אסביר גם עליכם כדי שלא תתאמצי. אני כאמור ליאת, אני יועצת ומרצה לחדשנות דיגיטלית בעולמות הבריאות. המומחיות שלי זה נושא של חוויית מטופל והעצמת מטופל. יש לי פודקאסט בנושא שנקרא Participation, יחד עם אורי גורן. ציוון הכרתי מבית הספר לאחיות, ששם אני נותנת הרצאה לסטודנטים והסטודנטיות בנושא. אני עושה את זה כבר הרבה מאוד שנים, וזה באמת אחד הדברים הכיפים, אני לא קוראת לזה עבודה, זה פשוט באמת השליחות שלי בחיים. בטח עם המחיר שאנחנו משלמים, סתם. ההיברידיות, ליאור וליאור, ויש לנו בהחלט פה קטע עם השמות, עוסקות כבר למעלה מ-25 שנה בתחום הקהילות, הן למעשה עוסקות בקהילות בכל המובנים, כלומר עובדות עם ארגונים באמת מכל המגוון, עם משרדי ממשלה, ארגונים עסקיים, עם רשויות מקומיות, עובדות ביחד ונותנות שירות על נושא של קהילות. יחד אנחנו בעצם חברנו, אמרתי קודם בשקט, ליאור ואני אחיות, חברנו ביחד להקים את המיזם הזה מתוך ההבנה שהן מביאות את הכוח של הקהילות, ואני מבינה את ההבנה המאוד עמוקה בעולם הבריאות, ואנחנו שמחות לעשות את זה כבר 3 שנים, אני אומרת את זה שוב וזה עדיין לא נקלט לי. אנחנו עובדות עם הרבה מאוד ארגונים, נותנות להם כל מיני שירותים, החל מקורסים בתוך הארגון, מדי פעם אנחנו מצליחות לפתוח גם קורסים פתוחים, הרצאות שנותנות קצת יותר מידע על מה זה קהילות, עד פעילויות אסטרטגיות עם כל מיני חברות שלוקחות את עולם הקהילות בתחום הבריאות וקצת נותנות להם הבנה טובה יותר איך הם יכולים בפעילות העסקית שלהם לעשות שימוש בכוח הזה. אז זה קצת עלינו, וכמו שאמרתי, אני עובדת עם סיוון כבר הרבה מאוד שנים, ולשמה התכנסנו, וסיוון, את תכף תספרי קצת יותר עלייך, אבל חוץ מזה שהיא אישה מהממת וחכמה, היא כבר תקופה מאוד ארוכה משחקת בעולמות ה-AI, וממש לפני 1.5 דקות, כמה זמן עבר סיוון? 3 שבועות כזה? משהו כזה, שהקמתם את הקהילה? פחות, שבועיים, כן. כן. אנחנו עכשיו בשבוע השלישי, ואנחנו על מעל 2,500 אחיות ואחים, כן. אז הם הקימו קהילה שנקראת הכל מבינה, נכון? לא אמרתי אחיות מבינה, אחיות מבינה, מבינה. זה דאבל מינינג על הכל. אז בואי תספרי את, כדי שאני אפסיק אין לעשות בעיה. טעויות בשמות. אני מעבירה אליך את השרביט. טוב, אז נעים מאוד, אני סיוון צוקרמן, אני בת 44, אני אחות מזה 8 שנים,
בעצם אני בוגרת הסבת אקדמאים, אז הייתה לי קריירה מלפני. תחום הבינה המלאכותית הוא פשוט הובי שלי, הכל אוטודידקטי, אני בערך נמצאת בכל זום, קבוצה, קורס שרק אפשר ללמוד ממנו, אז הכל זה ככה מניסוי וטעייה. אני עובדת באקדמיה לאחיות, זאת אומרת בבית ספר לאחיות, ששם אנחנו מכשירים סטודנטים, ואני סטודנטית בעצמי כרגע לדוקטורט בסיעוד. אז ביחד עם עוד שתי שותפות, קודם כל את המונח קהילה אני הכרתי מליאת, אני לא הכרתי אותו לפני, אומנם לפני כמה שנים בעצם בתחילת הדרך, אבל זה לא מונח שיצא לי לפגוש לפני זה, לא בהקשרים האלה כמובן. ולפני שבועיים הקמתי עם עוד שתי קולגות, קהילה באמת לאחיות ואחים, שאנחנו די מאחור בעולמות האלה, כלומר אנחנו פחות משתמשים ומשתמשות בבינה מלאכותית, ורצינו מאוד להנגיש את העולם הזה. צריך להבין שאנחנו כולנו 100% משרה, וכמובן שאנחנו עושות את זה בהתנדבות, וכמו שאומרים, כי אנחנו באמת מאמינות בכוח של זה ובהשפעה שזה יכול לתת. אז כרגע זה עוד 100% משרה כשלעצמו, זה לא פשוט לנהל את כל הדבר הזה, וגם אנחנו לומדות תוך כדי, כמו על זה שהוואטסאפ מגביל כמות אנשים בקהילה, ואתה צריך לפתוח עוד קבוצה וכל מיני דברים שלא ידענו לתפעל לפני, אז ככה זה ongoing. וזהו, וליאת כנראה ראתה את הסרטון היכרות לקהילה שעשיתי. ומפה התגלגלנו לאן שאנחנו נמצאים עכשיו. אז בעיקרון עולם הסרטונים הוא עולם מטורף, רחב, יש מלא מלא תוכנות ומלא מלא אופציות. צריך להגיד, דבר ראשון, שרובן לא בחינם. זאת אומרת שאם מישהו רוצה להיכנס לעולמות האלה, צריך לקחת בחשבון שהרבה פעמים צריך לשלם על כל מיני תוכנות. אני כמובן מראה את התוכנות שאני משתמשת ונדבר עליהן. אני לא אדבר על תוכנות שאני לא משתמשת בהן, אבל יש המון בשוק וכל אחד באמת צריך ניסוי וטעייה ולבחור את הדברים שלו. אני כן ממליצה למי שכן ירצה להיכנס לעולם הזה, לחקור יותר מתוכנה אחת. ברוב התוכנות יש קרדיטים חינם, אז לשחק טיפה על מנת להבין מה אנחנו רוצים, זה מצד אחד. ומצד שני, אם יש פרויקט, לצורך העניין שמישהו כרגע רוצה לעשות סרטון, אז תמיד אפשר בכמעט כל התוכנות לשלם מנוי לחודש. לא לעשות מנוי שנתי, לשים לב, כי מנוי שנתי מחייב אותנו ואנחנו בעצם משלמים לשנה מראש, וגם אם נבטל זה לא יעזור לנו. יש אופציה כמעט בכל התוכנות לעשות מנוי חודשי, הוא עולה עוד כמה שקלים לחודש, אבל אם מישהו עכשיו עושה פרויקט ורוצה לשלם לחודש, אז זה אחלה, והמחירים הם סבירים בהחלט. אז זה נקודה שצריך לקחת בחשבון. עכשיו, העולם של הסרטונים הוא מורכב מהמון המון דברים. זאת אומרת שיש סרטונים שהם של אנשים מדברים, יש סרטונים שהם רק של הנפשות נקרא לזה ככה, רק של דברים שהם זזים, וכל התוכנות שמציעות סרטונים בחינם, הם כולם עד בערך גג 10 שניות. זאת אומרת שכל סרטון שאתם רואים, או שהוא בתוכנה בתשלום, או שהוא בעצם חיבור של המון המון קטעים של סרטונים קצרים, על מנת להפוך את זה לסרטון אחד ארוך. מהצד השני, בגדול, היום אנשים גם ככה לא אוהבים סרטונים ארוכים, ורוב האנשים לא מסתכלים על דברים שהם יותר מדקה, דקה וחצי, אבל זה באמת נורא תלוי מה הצורך שלכם, של כל אחד, ומה אתם רוצים לעשות עם זה. אז אני אישית, הכל מתחיל אצלי מ-ChatGPT. אני יודעת שאולי יש פה כאלה שג'מיני זה נאמבר 1 שלהם, אני תמיד חוזרת ל-ChatGPT, אבל זה בסדר, זה אותו דבר וזה לא באמת משנה. והכל אני עושה איתו. בהתחלה להתייעץ, כי זה נורא נורא תלוי איזה סוג סרטון אני רוצה לעשות. אז אני עושה בצ'אט הכל, גם מתייעצת איתו לגבי התסריט, גם עושה איתו את התמונות, למרות שיש תוכנות אחרות לתמונות, אני מאוד אוהבת את התמונות של צ'אט GPT, צריך לקחת בחשבון, רק שהוא עושה תמיד תמונה אחת, לעומת הרבה מאוד תוכנות שכל פרומפט שתכתבו עושות 4 תמונות, ואז אפשר לבחור את התמונה הטובה ביותר, אז שם יש רק תמונה אחת, אבל אני עדיין אוהבת ועושה את זה. עכשיו, אפשר ללכת לעשות סרטון משני כיוונים. תרגישו חופשי כאילו אם יש לכם שאלות או כל דבר תוך כדי, אז תשאלו. יש שתי אופציות שאני עושה בהן סרטונים. אופציה אחת שיש לי
איזשהו כיוון בראש, ובעצם אני קודם כל מתייעצת איתו לגבי התסריט. להגיד, אני רוצה לעשות סרטון ככה וככה. אני רוצה שהסרטון יהיה כדקה, דקה וחצי. ממש אני מגדירה לו את כל הקריטריונים. איזה דמויות אתם רוצים בתוך הסרטון? האם אתם רוצים דמונות ריאליסטיות, לא ריאליסטיות? יש המון המון סגנונות שאפשר היום לעשות, סגנון דיסני, סגנון 3D, לא משנה מה, כל אחד, יש באמת כל כך הרבה, וגם פה, אם אני לא יודעת, אז אני אומרת לו. תגיד לי את 10 הסגנונות הכי נפוצים שיש לסרטונים, לתמונות, ואז לפי זה אני בוחרת. כלומר, הכל זה בייעוץ איתו. עכשיו, אם יש לי תסריט, אז בדרך כלל אני מעלה לו את התסריט, ואז אני אומרת לו ככה, זה התסריט שלי. אחרי שאני כתבתי אותו, או כתבתי אותו יחד איתו, זה התסריט שלי. תחלק לי את זה לסצנות, אני ממש מראש מבקש ממנו את הכל. אני אומרת לו, הסרטון צריך להיות דקה, דקה וחצי, לא משנה מה שאתם מחליטים. תחלק לי את זה לסצנות, ותכתוב לי פרומפט לתמונה לכל אחת מהסצנות. כלומר, אני מבקש ממנו כבר להכין לי את הכל מראש. לא פליקס, לא שאני לא בן אדם של מצגות, יש לי מצגת שעשיתי שהיא לא קשורה לעולם הזה, אני יכולה אחרי זה להרכיב שקפים, אבל כרגע אני פרי סטייל. אבל אין בעיה, אם תרצו אבל דברים על אני זה, כן אגיד שתכף סיוון תראה לנו את כן, הדברים בפועל על כן, כן, המסך, כן, אל תדאגו. אני רגע מספרת. אז בעיקרון אני מבקשת בעצם את הסצנות ואת הפרומפטים לסצנות, ואז לאחר מכן גם להכין את התמונות, ומפה כל הדבר הזה מתחיל. כיוון אחר שיכול להיות זה שיש לי תמונה שראיתי ברשת איפשהו ונורא נורא אהבתי אותה, מאוד מאוד אהבתי אותה, ואז אני מעלה את התמונה אליו ואני אומרת לו, מפה תתחיל, זו תמונה שאני רוצה, תעשה לי אותה בסגנון דומה, 1, 2, 3, 4, 5. כלומר, גם לשאוב רעיונות ממה שאתם רואים וכולי, זה גם טכניקה מצוינת. והסרטונים שבעצם אני אשתף את המסך ואני אראה לכם רואים את הצ'אט GPT שלי? אז באמת, רגע, אני אראה לכם למשל, סתם שיחות, מפה זה מתחיל כל הדבר הזה. רגע אחד. הנה, זה סרטון שעשיתי לו מזמן, לכנס חדשנות שיש לנו, לא יודעת ליאת אם יצא לך לראות. אז בעצם ראיתי פוסט שחברה פרסמה, והדמות, אם אתם רואים ככה שיש על המסך פה עם השיער הסגול, מצא חן בעיניי. והיום מה שמדהים בצ'אט GPT וחבריו, שהיום הם כבר יודעים לקחת את התמונות וממש להשאיר אותם כמו שהם, לא לעוות אותם. אז למי שלא מכיר, בתוך הצ'אט GPT, אם אני פותחת פה את הפלוס, אז יש פה create image. חשוב מאוד שאתם מתעסקים בעולם התמונות, לא לכתוב לו פרומפט כאן בלי שלחצתם לפני זה על create image, כי אז התוצאה לא תצא אותו דבר. זה בעצם מה שמפעיל לו את המודל תמונות. אז צריך תמיד ללחוץ על create image, ורק אז לכתוב את הפרומפט ולהעלות את מה שאתם רוצים. אז פה למשל, העליתי את התמונה הזאת, ואז פשוט תראו, כתבתי לו, אני רוצה שתוציא לי מתוך התמונה המצורפת, רק את הדמות שיש למעלה הסגולה, תעשה לי אותה בגודל, אני ממש מדברת איתו כאילו הוא מבין אותי, כן? ותעשה לי אותה בגודל מלא של דמות שעומדת על במה, יחסית קרוב למצלמה עם פנים ברורות, על מנת שאוכל להנפיש אותה לסרטון לנייד. שימו לב כמה פרטים נתתי לו פה. חשוב מאוד שתדעו שדמויות בסרטונים, בטח אם אתם רוצים להנפיש אותם או לדובב אותם, אתם חייבים שהפרצוף והדמות יהיו קרובים למצלמה, עם פנים מאוד ברורות, לא עם חיוך, רצוי שלא יראו שיניים, הדבר הזה נורא מעוות את הדמויות, זה צריך להיות עם איזשהו חיוך קל ושלא יראו שיניים, ואני מסבירה לו שאני רוצה את זה להנפשה, כי זה גם עוד משהו שחשוב לו לדעת, ובמקרה הזה אני רציתי סרטון לנייד. ולמה זה? כי אני רוצה שהרזולוציה תהיה מותאמת למה שאני צריכה לעשות. אם אני עושה סרטון שמתחיל ממצגת, אז זה רזולוציה שונה לחלוטין מאשר סרטון לנייד. אז מאוד מאוד חשוב לדייק לו את כל הדברים האלה, על מנת להגיע לדמויות שאתם רוצים. ואז בואו נסתכל מה הוא עשה. שימו לב, הוא הוציא לי את הדמות.
סך הכל מדהים, זה מאוד מאוד דומה לדמות שיש כאן, אם לא אחד לאחד. שימו לב איזה דמות יפה הוא עשה לי. אה, ממש דומה למה שזה. עכשיו, זה הדמות השראה שלי. עכשיו, אני במקרה רציתי לעשות סרטון עם גבר ולא עם אישה, אז מפה התחלתי את ההשראה, שראיתי אותה, ואמרתי, אני אבקש משהו בסגנון הזה לדמות שאני רוצה לעשות לסרטון, ואז המשכתי איתו. אה, אבל שוב, כל פעם עם create image, חשוב מאוד לשים לב. רשמתי לו מושלם. עכשיו אני רוצה, באותו סגנון בדיוק, דמות של גבר שלבוש כמו אח. רשמתי לו נרס בגלל שאתם יודעים שאח יכול להיות גם סיבלינג, אבל מכיוון שהצ'אט מכיר אותי, הוא יודע שאני אחות וכולי, אז בדרך כלל אין עם זה בעיה. וממש מה שאני רוצה עם תג שם של קול, כי בעצם עשיתי קול קורא, רק בתור בן אדם ולא בתור קול קורא יבש שעושים מסמך קול קורא, אז בעצם אנחנו עושות את קול הקורא, את האח קול, בצבעים של כחול ירוק, כי זה הצבעי מותג של הכללית שאני שייכת אליה, ושהרקע יהיה סביבת בית חולים, ומפה התחלתי עם הדמות, אז זה הדמות שהוא יצר לי. ומפה אני מתחילה לדייק, אם זה מה שאני רוצה, לא מה שאני רוצה, או כל דבר אחר. קודם כל, אחים ואחיות לא הולכים עם סטטוסקופ, ולצ'אט ולחבריו יש נטייה תמיד לשים אותנו עם סטטוסקופ, אז זה מאוד חשוב לי לדייק את זה. אז לא שמתי לב ולא אמרתי מראש, אז אני מבקש ממנו קודם כל להסיר את זה. עכשיו היום, ברגע שאני אבקש ממנו להסיר, הוא ישאיר את הדמות בדיוק כמו שהיא. בעבר, מה שהיה קורה, היינו מבקשים, ופשוט היה גם משנה את הסצנה ואת הדמות ואת הכל. אז עכשיו אין מה לדאוג, זה כבר ממש ממש טוב, וזה עושה את זה מעולה. אז זה חשוב לדעת. אז רשמתי לו, מהמם, אפשר בבקשה רק בלי סטטוסקופ, אז הוא הוריד את הסטטוסקופ. ואז ביקשתי שיוסיף לו כל מיני אביזרים ודברים מגניבים, שהוא ייראה כמו אח עסוק. אוקיי? אז הוא הוסיף לו מלא דברים, ושוב סטטוסקופ. אז אני שוב אמרתי לו שאני לא רוצה סטטוסקופ, לפעמים זה קצת זה, אבל בסדר. מעולה, רק בלי הסטטוסקופ. פעמיים ביקשתי ממנו, והגענו לדמות הזאת. עכשיו, ביקשתי, שימו לב, אפשר את אותה תמונה, רק שהדמות תהיה קרובה יותר למצלמה לטובת הנפשה. שוב, צריך להבין שאם אני רוצה לעשות לו ליפסינג, הנפשה שהיא לא עם דיבור עוד מילא, אבל אם אני רוצה לעשות לו ליפסינג, זה רחוק למדי מהמצלמה, והדמות צריכה להיות מאוד מאוד דומיננטית, כדי שזה יעבור טוב בסרטונים שלנו. אז שימו לב, הוא קירב לי אותו ממש למצלמה, ועכשיו בעצם זה ממש דמות שאפשר לראות אותה, ויהיה לי הרבה יותר קל להנפיש אותה. עכשיו, מכיוון שספציפית זה לכנס, אז שלחתי לחברות שאחראיות איתי בכנס לשמוע את דעתם, כי בסוף מה שהן רוצות, ובעצם מה שביקשתי, האם ניתן לעשות את הדמות קצת יותר במראה של גבר ישראלי. אוקיי? כי הם אמרו שהדמות היא קצת פחות רחוקה מהגבר הישראלי. אוקיי, אז זה הדמות שהוא עשה, הוא טיפה שינה אותה, ואחר כך מישהי ביקשה יותר גברי. אז כתבתי לו אם אפשר את הדמות קצת יותר גברית. שימו לב, זה הכל בשיח ונחמדות, אז זה בעצם האח קול הסופי שנשאר לנו פה, ואותו הנפשתי, ותכף אני יכולה גם להראות איך זה נראה, וכמובן נדבר על כל התהליך. ובעצם ניסיתי, בגלל שאני רוצה להנפיש אותו לקול קורא, אז רציתי שיהיה לו ספר בידיים, כי בעצם הוא קול שקורא בספר. אז ביקשתי שיוסיפו ספר, וזה עבד, אבל הבעיה היחידה שהנפשתי את הדמות, אז הדמות בעצם קוראת את הספר עם שתי הידיים, ויש לו חצי ספר ביד אחת וחצי ספר ביד שנייה, ולא משנה מה עשיתי, לא הצלחתי להתגבר על זה. אז עברתי על הספר, וחזרתי להנפיש אותו בלי. אז לפעמים ניסוי וטעייה, ולפעמים מה שאתה רוצה זה לא בדיוק מה שקורה, אבל לא נורא. היה ניסיון כזה, אז הוא לא יקרא בספר, אז חזרתי לדמות בלי הספר. ובעצם סתם הוספתי עליו את פלוריס ניינטינגל, למי שלא מכיר, זה בעצם האחות המיתולוגית של הסיעוד, ומכיוון שזה הכנס הראשון של חדשנות בכללית בסיעוד, אז שמתי לו אותה על החולצה, ועוד כל מיני דברים נחמדים כאלה. עכשיו אני רוצה להראות משהו אחר, רק שימו לב שאני מדברת איתו הרבה. בואו נראה אם זה זה. לא, זה קריקטורות שביקשתי ממנו משהו אחר. חכו רגע, אני אראה לכם.
הנה, הנפשות פודקאסט, שזה פחות או יותר מה שאתם ראיתם. עכשיו אתם תראו רגע את ההתכתבות. אוקיי, אני אתחיל אותה מההתחלה. אוקיי, אז שימו לב, הסרטון שאתם, מי שיצא לו לראות, בעצם ככה זה מתחיל. אה, ביקשתי מהקולגות תמונה. עכשיו, גם פה אני אומרת, תמיד צריך תמונה שרואים בה טוב את הפנים, שיחסית זה קרוב למצלמה, לא חייבים להראות את כל הגוף, ממש שיראו את הפנים טוב. כמה שפחות חיוך עם שיניים, כי זה הרבה יותר קשה להתאים את הדמויות האלה, אז זה נקודה שהיא חשובה. ולפעמים גם אפשר לבקש יותר מתמונה אחת, אבל היום יחסית האיכות סיוון, היא אני יכולה לבקש מטורפת. משהו? כן, בטח. אני אולי פספסתי, אבל לא ראינו את הסרטון שעשית עם האח החמוד, את רוצה נכון? רגע שאני אראה אותו? אנחנו ממש שנייה נשמח. אחת, מה יצא רגע. בסוף? אין בעיה, הנפשתי אותו עם הקול של הבן זוג של אחותי, בגלל שהוא... הייתי צריכה קול גבר ואני לא יכולה להקליט את עצמי, למרות שאני אראה לכם גם תוכנה אבל את יכולה להגיד מילה איך בסוף שאפשר. הנפשת אותו? כי זה לא... רגע, אני תכף נגיע לתוכנה של ההנפשה. אני אוקיי, פשוט רוצה להראות עוד כמה טכניקות, כאילו עוד כמה דברים, ואז אנחנו נעבור תוכנה, בטח. אוקיי. אני רוצה להראות את ההתחלה, זה מתחיל פה. אבל רגע, אני אראה אותו. רגע, שנייה, אני צריכה בטח לפתוח את הסרטון, ואז רק אני אוכל לשתף. חכו שנייה. בטח, הסרטון קצר, אז אפשר לראות אותו. רגע, רק אפתח את התוכנה. אוקיי, בואו נראה אם אני יכולה לשתף את המסך של ה... אני לא רואה שהוא נותן לשתף, רגע. אני יודעת, יש לי אותו בקנווה, חכו. וגם הייתה פה שאלה בצ'אט, אם תכתבי, היית כותבת לצ'אט GPT שלא יקרא את הספר בעין, זה לא, לא, היה לא, עוזר לו? לא, ההנפשה היא בתוכנה אחרת, ומה שלא ניסיתי להגיד לה, גם אני אראה לכם פרומפט שאתה כותב, זה לא עבד, לצערי לא, אז ויתרתי. אבל לא בצ'אט לא מנפישים. רגע, אני יודעת מאיפה אני אראה לכם את זה רגע מהקנווה. סליחה על הפורנזיק, זה הדוקטורט שלי. הנה הוא. את הקנווה רואים? כן. אוקיי, בואו נראה, אני מקווה. שומעים? לא, עשית שיתוף עם סאונד? זהו, זה לא עם בזום? סאונד. רגע, חכה. חשבתי שכן, אבל אם לא, אז שנייה. סטופ שייר. שייר עם סאונד. יאללה. שלום לכולם, אני האח קול קורא, ואני מזמין אתכם לקחת חלק בכנס החדשנות באחריות הארצי הראשון של כללית, שמתקיים במרכז הרפואי מאיר בתאריך ה-8 ביולי. תקצירים לכנס יש להגיש עד לתאריך ה-27 בפברואר. מצורף קול קורא עם לינק לטופס הגשת תקצירים. האמת? זה בעצם אני. אז נתראה שם. מגניב. ראיתם? אוקיי. אז תכף אנחנו נראה כמובן את התוכנה, אבל אני רוצה רגע להראות עוד צורה. בעצם מדמויות של בני אדם. אוקיי, אתם רואים את המסך שלי חזרה? אז בעצם יש פה תמונה של חברה, ורשמתי ככה. אני רוצה ליצור תמונה של הדמות, בתמונה שמשדרת פודקאסט. המטרה להנפיש את הדמות כאילו היא מדברת באולפן הקלטות, ככה שצריך שהיא תהיה קרובה וברורה למצלמה. מדובר על סרטון לטלפון נייד, צריך רזולוציה מותאמת, ושהדמות תהיה דומה מאוד רק בסגנון 3D. אני כבר למדתי איזה סגנונות יחסית אני אוהבת וכולי, אז בואו תראו מה הוא עשה. בעצם זה הדמות שהוא עשה. עכשיו, יהודית שפה, היא ביקשה להיות יותר צעירה ובלי קמטים, אז דאגתי לזה, ובעצם רשמתי לו, יצא מקסים, אבל הייתי רוצה להוריד את הקמטים שיש לדמות, ולהוריד את החיוך, כי אתם זוכרים שאמרתי לכם שמאוד קשה להנפיש עם שיניים. אז ביקשתי שהוא יוריד את החיוך, שיהיה מבט רגיל בלי שיראו שיניים, ממש הסברתי, וזה בעצם הדמות שיצאה. וזו הבחורה השנייה, שגם אותו דבר, אותה בקשה, רק לדמות שבתמונה.
ובעצם התכוונתי לפודקאסט ו-3D. שימו לב שהוא שם פה, אני לא יודעת אם אתם רואים את הטלטלים קצת של הבחורה מקודם, כי היא בכלל עם כיסוי ראש. אז לפעמים הוא מהרבה דברים, אז רשמתי לו מקסים, אבל בלי שיער שיורד לכתפיים, אין את זה בדמות, זה מהדמות הקודמת, ובעצם הוא עשה את השותפה השנייה שלי. ואז ביקשתי את זה בסגנון דיסני, בשביל לראות, שימו לב, זה דיסני וזה 3D. אפשר לראות שיש הבדל בין הדמויות, ואחרי זה פשוט בחרנו את הדיסני, אבל יכולתי גם לבקש עוד הרבה מאוד פורמטים, בסדר? זה לא משנה. אוקיי, פה זו תמונה שלי, תכף נראה. אוקיי, אז עכשיו אנחנו, סבבה, יש לנו דמויות, שזה הכל טוב. רגע, את יכולה להראות לנו רגע את הפרומפט? הפרומפט זה, בטח, עוד פעם, מה שכתבתי פה, מה שרציתי. אני עולה למעלה. אני רוצה תמונה של הדמות, משדרת פודקאסט. המטרה להנפיש את הדמות, כאילו היא מדברת באולפן הקלטות, ככה שצריך שהיא תהיה קרובה וברורה למצלמה. מדובר על סרטון לטלפון נייד, ככה שצריכה להיות רזולוציה מותאמת, ושהדמות תהיה דומה מאוד, רק בסגנון 3D. אחרי זה פשוט ביקשתי גם בסגנון דיסני. יש עוד הרבה מאוד סגנונות, אבל זה בדרך כלל הסגנונות שאני אוהבת ואני משתמשת. כמובן, זה כל אחד ומה שמתאים לו. בסדר? לפרומפט הזה התכוונת? כן? לא? אוקיי. כן, כן, תודה. סבבה. אוקיי. אז את הדמויות, סך הכל אתם רואים, זה מאוד מאוד פשוט. מה שאני מבקשת הוא עושה, מקסימום דיוקים ודברים כאלה. ועכשיו נלך ואני אראה לכם את התוכנה שאני אישית משתמשת בה להנפשות, אבל אני חייבת רק להגיד, קוראים לה הדרה, לתוכנה. אתם רואים אותה? את מה שפתוח אצלי? כן. כן, אוי. מעולה. אוי, למה אוי? למה אוי? אמרתי רועי. רועי. איפה רואים את השם של התוכנה פה? אז יש לך רגע. פשוט סיוון, תעשי רגע סטופ שייר ואז עוד פעם, יש איזה פס שחור שעלה לך על בגלל זה, רגע. כי אם אני אסתיר זה את כאילו הבר שלך כנראה. כן, כן, בגלל הבר. איך זה? איך מורידים את הבר הזה? hide floating. עכשיו זה נעלם או שזה עדיין רואים אותו? את הפס השחור? רואים, הוא כאילו קטן יותר. הוא עבר למטה. הנה, זהו, עכשיו סבבה. הוא לאט לאט נעלם? סבבה. אוקיי. התוכנה פה למעלה, הדרה, אתם רואים? H-E-D-R-A, עם הכוכב הזה. אני אעשה אותה גם פה רגע שתראו. הדרה. אוקיי? זה, עם הסימן הזה. עכשיו, שוב, אני אסביר לכם למה אני משתמשת בתוכנה. אני אשלח עכשיו את התוכנה בצ'אט. כן. עכשיו, אני אגיד לכם למה אני משתמשת בתוכנה הזאת. קודם כל, זה תוכנה שבה מנפישים דמות עם סאונד. אם אנחנו רוצים רק להנפיש דמות בתזוזה, בלי סאונד, זה לא התוכנה. אני אראה לכם תוכנה אחרת. לכן אני אומרת שעולם הסרטונים הוא מאוד מאוד מורכב, כי זה נורא תלוי מה אתם רוצים לעשות. אז חשוב להפריד. זו תוכנה, כמובן שהיא עושה עוד הרבה דברים, אבל זו תוכנה שאם אנחנו מנפישים, זה חייב להיות דמות וקול, וזה עושה דיבוב ביחד, בסדר? אם אני רוצה רק להנפיש את הגבר הזה עכשיו שלא יודעת מה, ירוץ וירקוד במסדרון, זה לא התוכנה לעשות את זה. הוא עושה גם כתוביות של הדיבוב? כתוביות אני עושה בקנווה, אני תכף אראה את כל התהליך. וואו, זאת אומרת, את מתחילה בצ'אט, מעבירה להדרה והולכת לקנווה. כן, כי אני אגיד לך מה, כי בהדרה, נגיד הדמות הזאת של הבחור, זה רק דמות אחת ששמתי את הקול שתכף אני אראה לכם, 25 שניות וזהו. בסרטונים בדרך כלל אני משלבת דמויות, אז זה לא יעזור לי, כי ההדרה תעשה לי, אני צריכה להנפיש כל דמות בנפרד, אם אני עכשיו עושה דיאלוג איתך, אז אני מנפישה כל שורת דיבור בנפרד. זאת אומרת, אם יש לי, סתם אני ממציאה, שיח עכשיו, שכל אחת מדברת 10 פעמים, אני מנפישה 20 פעם בנפרד, ואז מחברת אותם. לכן אמרתי, זה מורכב. אם אני רוצה דמות אחת ופעם אחת דיבור, כמו איתו, אז אין פה בעיה, אני לא צריכה להפעיל את זה בשום דבר, ועדיין אם אני רוצה כתוביות, אני מעבירה לקנווה, אבל אני עוד פעם משלמת על זה. אני לא חושבת שמי שלא משלם, יש כתוביות בלי תשלום, שזה גם נקודה שהיא חשובה. ולמה אמרתי שאני ספציפית על הדרה? יש תוכנה מאוד מאוד דומה להדרה, שיש הרבה אנשים שמשתמשים בה, שנקראת HeyGen. אני שנייה רק אראה את זה למי שזה.
הייג'ן. כן, פחות או יותר. הייג'ן. עוד פעם הבר הזה. התוכנה הזאת שהיא נקראת הייג'ן, אבל התשלום שלה פר חודש ומה שהיא נותנת בעיניי הוא פחות כלכלי, ולכן אני בחרתי את הדרה. דבר נוסף, אני לפעמים מנפישה בעלי חיים ולא רק דמויות, ולא כל התוכנות יודעות להנפיש כל כך יפה בעלי חיים. אז, והדרה כן יותר טובה בהנפשה של בעלי חיים, לכן זה הסיבות שלי. כמובן שאפשר בכל תוכנה, אני מקווה שאתם יודעים, אם לא, אפשר תמיד בכל תוכנה לראות את המסלולים שהיא מציעה מבחינת עלויות, ואז להחליט. מכיוון שאני משלמת ואני משתמשת בזה כל הזמן, זה שונה. אם הייתי עושה מנוי רק לחודש בשביל לעשות פרויקט, אז אולי הייתי בוחרת משהו אחר. זה בעיניי היה לי הכי כלכלי. עכשיו, יש פה כמובן כל מיני דברים. אני משתמשת בווידאו, אוקיי? כי זה מה שאני רוצה לעשות. בעצם אני רוצה לקחת תמונה, אני רוצה להעלות סאונד ולהנפיש וידאו. עכשיו, פה אפשר לראות את כל ההנפשות הקודמות שלי, ואתם רואים שיש בעצם פה הרבה דמויות. אני רוצה להראות לכם גם, יש פה גם חתול שהנפשתי. רגע, עד שזה יטען את זה. הנה, זה הנפשות שעשיתי. אתם רואים את החתול? אז כן. בעלי חיים זה משהו שלא כל תוכנה מצליחה לעשות, אז התוכנה הזאת כן טובה בבעלי חיים, אבל גם הבעל חיים שעשיתי, שימו לב, ביקשתי שהוא יחסית יהיה דומה לבן אדם, כי הוא חייב פנים ופה וכולי, כדי שהתוכנה תוכל לזהות את הליפסינג. בסדר? אז גם פה זה מאוד מאוד חשוב, ושימו לב, כל הדמויות הן מאוד קרובות למצלמה, ורואים את הפנים שלהם ברור, כי אמרתי, בלי זה, זה פשוט לא יוצא טוב. אז זה חשוב לדייק את זה. עכשיו, מה בעצם אני עושה? שאני מגיעה, זה נראה ככה, ועכשיו בעצם יש לי פה ככה. יש לי פה להוסיף את התמונה עצמה, אז בעצם יש פה כמה דברים. יש generate image, זאת אומרת אפשר גם לבקש מהתוכנה עצמה ליצור דמויות. אבל אני מעדיפה לעשות את הדמויות בצ'אט, כי אני אוהבת את מה שהוא נותן לי. אני משלמת על התוכנה, אז אני משערת שאין בעיה, ואני יכולה לעשות כמובן גם generate, כמובן שזה ייקח לי קרדיטים, ואני מעדיפה לשמור את הקרדיטים רק להנפשות, כי אני משתמשת בזה הרבה. upload זה להעלות כמובן את התמונה, כמו שאני עושה מתוך זה. take photo בעצם אתה יכול להצטלם פה, אבל זה רק עם שלי עצמי, אז בדרך כלל אני מעלה תמונה, לא משנה איזה תמונה אני אבחר מהדאונלוד שלי כמובן, הוא יציע פה את כל הדברים שיש לי, וסתם ניקח דווקא את הספר, ואז בעצם אני רואה את הדמות שהעליתי. כאן בעצם אני יכולה להעלות את ההקלטה, שאותה אני רוצה בעצם לדובב יחד עם הדמות. עכשיו, אורך ההקלטה זה אורך הסרטון, סבבה? אם ההקלטה היא 10 שניות, יצא סרטון 10 שניות, זה יהיה 1 ל-1. בעצם אני אותו דבר, מה אני עושה? שתי אופציות. אופציה אחת היא קודם כל להקליט את עצמכם, לא משנה, אני מקליטה סתם ברשם קול בטלפון, שולחת לעצמי, מעלה את זה למחשב. יש אופציות גם להשתמש בבינה מלאכותית. אני פחות אוהבת את זה, אני אראה לכם תוכנה אחת שהיא חינמית לחלוטין, שאפשר בעצם לעשות בה, לשים בה טקסטים, ובעצם התוכנה מקריינת לכם את זה, יש גם קצת גברים, גם קצת נשים, זה נשמע מאוד טכני, אבל אם מישהו רוצה, אז גם יש אופציות כאלה, אני תכף אראה תוכנה שהיא בחינם. אז בעצם אני מעלה את האודיו של מה שאני רוצה, לצורך העניין, אני מעלה פה אופציה אחת, לא משנה מה, הוא מזהה את האופציה, ושימו לב, קודם כל אני יכולה להקשיב לזה גם מפה, פשוט להפיק. רגע, זה אודיו שגם אני יכולה להקליט את עצמי ולהעלות לשם? כן, כאילו כן, כן, מה? זה מה שעשיתי, הקלטתי ברשם קול, עשיתי send למייל והורדתי את זה למחשב. סבבה. כן, ברשם קול. פה ספציפית זה קול של גבר שביקשתי ממנו שיקליט לי, אבל לא משנה. ממש ברשם קול של הטלפון, לא חייבים באולפן הקלטות ולא בשום דבר אחר. אפשר גם בתוך התוכנה, ואפשר גם להעלות דברים של AI, אני אראה עוד רגע. עכשיו, אתם יכולים ללחוץ פה על הפליי ולשמוע רגע את ההקלטה שעשיתם. כי לפעמים אנשים מקליטים את עצמם ושולחים לכם ויש רעשי רקע.
או אם אני מקליטה בטלפון ובדיוק קיבלתי הודעה, זה יכול לעשות כזה ביפ ביפ או משהו כזה בתוך ההקלטה. אז צריך לשים לב לדברים האלה. אז מה שיש פה בשלוש נקודות, זה בעצם יש שני דברים. אחד, remove background noise, שזה מאוד מאוד חשוב. אני בגדול כמעט תמיד עושה את זה. מה אכפת לנו? אני לוחצת על זה, זה מנקה רעשי רקע. וטרים אודיו. לפעמים מה שקורה שאנשים כאילו מתחילים את ההקלטה ברשם קול, והם לא סגורים שהרשם קול מקליט אותם, אז הם כזה שותקים, ואז נגיד אחרי כמה שניות הם רק מתחילים לדבר. אז אני יכולה מפה לערוך את הקטע טקסט, את הקטע שמע הזה. מה זאת אומרת? אני עושה את זה, ואז בעצם אם אני אלחץ פליי, ואם זה לא יתחיל מההתחלה, אני יכולה לשחק עם הגבולות גזרה. זאת אומרת שגם אם עכשיו הקלטתי משהו ארוך, אני יכולה כל פעם להנפיש רק קטע ממנו. שזה נקודה שהיא מצד אחד נוחה, מצד שני אני באופן אישי מתעסקת איתה רק אם יש לי שתיקה בהתחלה או שתיקה בסוף ואני רוצה להתאים את זה. זאת אומרת שאם עכשיו יש לי בן אדם שמבקש ממני משהו להקליט לו, שהוא יקליט, אז אני כן מבקשת כל סצנה להקליט לי בנפרד. אני יכולה בעצם להגיד לך עכשיו, תקליטי את עצמך את כל 10 דקות, אבל אז אני אצטרך לחתוך כל פעם את הקטע שאני רוצה, וזה בעיניי המון התעסקות. אז כשאני מקליטה, אני מקליטה כל קטע כבר מראש בנפרד, על מנת שלא תהיה לי התעסקות, אבל תדעו שאפשר גם דרך התוכנה לעשות את זה. ואז בעצם פה יש את הפרומפט. את הפרומפט אפשר לכתוב בעברית, אפשר לכתוב באנגלית, למרות שהרבה פעמים טוענים שבאנגלית עדיין התוכנות האלה עובדות יותר טוב, ואז אתם יכולים לכתוב מה שאתם רוצים. זאת אומרת, בא לי שהוא ידבר, שהדמות תדבר בשמחה, בהתלהבות, שתהיה מימיקה, שתזיזי ידיים ורגליים, שלא תזיזי ידיים ורגליים, אבל זה לא עכשיו מתאים שהדמות, אני לא יכולה עכשיו לכתוב, אני יכולה לכתוב, זה לא יקרה, שהדמות לא תקרא את הספר כמו שזה, או שהדמות תרקוד, תשב, תעמוד ואז תתחיל לדבר, זה לא עובד ככה. ברגע שיש קטע קול, הוא ישר מההתחלה מסדר מדובב את הדמות. אז לכן אני אומרת שאם אנחנו רוצים להנפיש סצנות באספקטים אחרים, זה לא ככה. אז חשוב, כל תוכנה עושה את הדברים האחרים. שימו לב שיש פה כל מיני סגנונות גם סתם שאפשר לראות על המסך, אבל כרגע זה עולם תוכן מטורף, ולא נרחיב על הכל כי לא נראה את הכל ככה, אבל בגדול התוכנות האלה יכולות לעשות עוד מלא דברים, צריך לשחק עם זה, אבל גם זה נורא תלוי אם אתם משלמים או לא. אם אתם לא משלמים ובעצם רוצים לבזבז קצת קרדיטים בחינם רק בשביל לטעום את התוכנה, אז מהר מאוד זה ייגמר. אז פה רושמים את הפרומפט, בסדר? דמות וכולי. שימו לב שכאן, פה בעיקרון אין לנו מה לגעת, בגרסאות של הדרה, הוא יודע לזהות מה אתם ביקשתם ולהתאים את הגרסה, אבל יש פה כל מיני גרסאות, ואפשר לראות גם את הקרדיטים, ולא כל גרסה, לי יש בתשלום, אבל בחינם בעצם את רוב הגרסאות אי אפשר לראות. מה שעוד יש פה זה רזולוציה. עכשיו הוא אוטומטית עשה את הרזולוציה, לפי התמונה שנתתי, אז שימו לב שאפשר לאורך, לרוחב ואחד על אחד. duration זה אוטומטי, כי העליתי לו הקלטה ואני רוצה שזה יהיה אחד לאחד. רזולוציה זה בגלל שאני משלם את זה על הכי גבוה, אין לי אינטרס להוריד את זה. ואני שיעשה לי פעם אחת, אני לא רוצה שיעשה לי כמה אופציות, אבל שימו לב שיש פה אופציה ל2 ו4 ו8 אופציות על משהו אחד שביקשתי ממנו. בסדר? אז בעצם ברגע שאני עושה את זה, הוא אומר לי כמה קרדיטים זה ייקח לי, ואתם יכולים לראות שאצלי יש מנוי שנתי, אז זה טעון עם המון המון קרדיטים, ואז אני פשוט לוחצת על החץ, וזה עושה את הדמות, וכל מה רגע, אני אחזור וזה. מה הכוונה קרדיטים? סליחה, אני לא... אין בעיה, אני אסביר. עכשיו התוכנה לא רוצה לזוז בכלל. למה זה ככה? אוקיי, אז בואו נדבר רגע על קרדיטים, לא ידעתי שזה לא מובן, אז אני מתנצלת. אז בעצם ככה, זה עובד, רגע, התוכנה החליטה להיות תקועה. שנייה. אז זה עובד ככה. כל התוכנות, לא התוכנה הזאת ספציפית, בסדר? כל התוכנות, יש דבר כזה,
שנקרא, אני שנייה אעשה סטופ share רק שאני אראה שאני מדברת, ותכף אני אפתח לתוכנות נוספות. יש בעצם דבר כזה שנקרא טוקנים, או לא משנה איזה מילה. כל תוכנה בעולם ה-AI היא בעצם עובדת מאחורי הקלעים, כמו על אסימונים שאת מקבלת לא משנה, במשחק. אוקיי? עכשיו, התוכנות מזהות את הפעולות שאנחנו עושים, ובעצם מתמחרות אותם בקרדיטים, טוקנים, או איזה מילה שלא תמצאי. עכשיו, אם את בגרסאות בחינם, ושוב, זה לא משנה סוג התוכנה, אז כל תוכנה מחליטה כמה קרדיטים חינם היא נותנת לך, אוקיי? במה היא מתאינה אותה. יש גם תוכנות שהן מראש מוגדרות ככאלה שאין בהן חינם בכלל. אין הרבה כאלה, יש נגיד אחת מאוד ידועה בכלל של תמונות שנקראת מידג'רני, שהיא כאילו התוכנה נאמבר 1 בעולם, וכנראה הם יכולים להרשות לעצמם, אז אצלם למשל אין בכלל בחינם. אבל כמעט כל התוכנות נותנות קרדיטים חינם, וזה בעצם נותן איזו טעימה של בדרך כלל פעולה 2 שאפשר לעשות, על מנת בעצם שהבן אדם יתלהב ויקנה. עכשיו, ככל שהפעולה שאת מבקשת היא יותר מורכבת, אז זה לוקח יותר קרדיטים, או ככל שהיא יותר ארוכה. ולכן שאת מחליטה כן לשלם על משהו, את צריכה לעשות טיפה סקר שוק. איזה תוכנה, כמה תשלום לחודש, כמה קרדיטים זה נותן, כי תשלום לחודש בעצם לא אומר לך כלום. אם אני נותנת לך 10 שקלים ומישהו 20, אבל ב10 שקלים את מקבלת יותר קרדיטים, זה מה שמעניין אותך בעצם, לא משהו אחר. אז ממש צריך לעשות חקר שוק, ואז להבין מה הכי משתלם לעשות. ברגע שנגמר הקרדיטים, זה בעצם את לא יכולה להמשיך להשתמש בתוכנה. אוקיי? עכשיו, גם יש תוכנות שהקרדיטים הם מתחדשים כל יום. זאת אומרת שגם שזה בחינם, אז הם נגיד נותנות לך לעשות 3 סרטונים ביום, וזה יגיד לך שנגמר לך קרדיט, ויום למחרת זה מתאפס. אז צריך ממש להכיר כל תוכנה בפני עצמה, כי זה עולם תוכן מטורף. כאילו, אני לא יכולה להגיד לך על משהו ספציפי. עוד כמה טריקים, אם כבר שאלת, אז מה שאני עושה הרבה פעמים זה כמה דברים. אחד, הרבה פעמים בתוכנות, אם את שולחת לינק לחברה וגם היא נרשמת, את מקבלת עוד קרדיטים לעצמך, אז זה דבר אחד שאפשר לעשות. דבר נוסף, יש לי את המייל של הילדים, נגיד לי יש רק 2, אבל אם מישהו יש לו הרבה ילדים, אז פעם אחת נכנסתי במייל שלי, אחרי זה במייל של הילדה, אחרי זה במייל של הילד, ואז ניצלתי את הקרדיטים חינם בכל אחד מהם. למשל, אם אני יודעת שזה פרויקט, את יודעת, מסוים שאני צריכה כרגע לעשות. אז יש כל מיני טכניקות קצת לעקוף את הדברים האלה, אבל מתישהו החינם נגמר בישראל וצריך לשלם כסף. אז אני מקווה שעניתי על כל כן, תודה. הדברים. אוקיי, אז אני חוזרת רגע לשיתוף, ואני רוצה רגע להראות תוכנה. רגע, נוריד את ה-floating. יש תוכנה שנקראת, רגע, open AI.fm, openai.fm, לא זאתי, רגע שנייה, אוקיי, זאתי אולי, לא, חכו רגע, אני אחפש אותה בסימניות שלי, זו תוכנה שאפשר לעשות בעצם קולות של AI, בעצם להקליט, אם אתה לא רוצה להקליט את עצמך. וואו, למה היא לא? אוקיי. אוקיי, הם שינו את התוכנה. בואו נראה שנייה. איך זה? טוב, הם שינו את התוכנה, הרבה זמן לא השתמשתי בה. טוב, נחזור לזה אחר כך. עוד תוכנה רגע שאני רוצה להראות לכם כמה תוכנות. יש תוכנה, אתם זוכרים שאמרתי לכם שיש תוכנות שאפשר להנפיש בלי מלל. זאת אומרת, רק להנפיש את הדמות, שהיא תעשה משהו מדמות שעומדת לדמות שזה. אז בעצם זה התוכנה, אפשר לראות פה במה שאני מסמנת, קוראים לה Halo AI, זה תוכנה שאם אתם רוצים להנפיש בלי דיבור, אוקיי?
גם, זו תוכנה שנותנת, שנכנסים בפעם הראשונה, היא נותנת קרדיטים חינם ל3 ימים, ואחרי 3 ימים הם נגמרים, ואז צריך לשלם עליה. אז בעצם מה היא עושה? היא עושה, אפשר לעשות image to video, זאת אומרת שאני מעלה תמונה ומבקש להנפיש אותה, תכף נראה. text to video, אם אני רק רוצה לעשות פרומפט ולהגיד לו מה הוא עושה. אני אראה לכם דוגמאות שיש לי פה, מדברים שעשיתי פעם. סתם לדוגמה, התמונה הזאתי, זו תמונה, שימו לב, שביקשתי שינפיש וזה יזוז. אוקיי? אתם רואים איך זה עושה את זה? אז זה בעצם בלי קול, זה רק להנפיש כל מיני זה. עכשיו נגיד הדמות הזאתי, זה דמות רק דמות. אני ביקשתי שיופיע עכבר ושהיא תפחד ממנו. בתמונה המקורית אין שום דבר כזה, זה התמונה המקורית, מה שאתם רואים בהתחלה. עכשיו אתם יכולים לראות את האורך של הסרטונים. אוקיי? זה סרטונים מאוד מאוד קצרים. זאת אומרת שאם אני רוצה, אני צריכה לחבר הרבה מאוד סרטונים. אבל כל דבר זה מה שאתם מבקשים מהדמות, בגדול היא תעשה. פה ביקשתי שהיא תסתובב ויראו את הסמלה שלה, והכל זה, אתם רואים מה היא עשתה לידיים? זה הכל מתמונת סטילס. אבל זה בלי דיבור, בסדר? אז אם מישהו רוצה להנפיש דמויות ככה, אז זה מפה. עוד משהו שאני רוצה להראות לכם, וגם פה יש קרדיטים חינם, ואחרי זה צריך לשלם. אז זה נקראת, קוראים לתוכנה הזאת Halo AI. עוד תוכנה שאני רוצה להראות לכם, זה התוכנה הזאתי. Remaker, קוראים לה, זה הסימן שלה. Face, Swap Face. ולמה אני משתמשת בתוכנה הזאתי? כי הרבה פעמים אני רוצה לעשות דברים בדמותי. שנייה, תראי לנו איפה כתוב השם של זה. כאן, אוקיי. אני אעשה רגע שנייה בגוגל שתראי. אוי, זה כל פעם מחזיר את זה. רגע, אני רושמת Swap Face. זה התוכנה הזאתי. Remaker סיוון, AI. פשוט תשלחי את הלינק פה בצ'אט. אין בעיה. אני אשלח את הלינק. אני אשלח את הלינק. ולמה אני אוהבת את התוכנה הזאתי? רגע, הוא העלים לי רגע את הכל בגלל זה. צ'אט, שנייה. ולמה אני אוהבת את התוכנה הזאתי? בגלל שהתוכנה הזאתי, שימו לב, אני אעשה עכשיו רגע לוג אין, כי הרבה זמן לא נכנסתי, או אני נכנסת תמיד עם המייל שלי, בסדר? בכל התוכנות צריך בהתחלה להירשם. אוקיי, ושימו לב, אתם רואים פה בצד ימין למעלה, לי יש כרגע הרבה קרדיטים, אבל אתם רואים שיש פה free credits, זה תוכנה שעושים בה החלפות פנים, זאת אומרת שאני לוקחת דמות של מישהו אחר ואני רוצה לשים את הפנים שלי או של כל אחד אחר, וזה תוכנה שאם אתם כל יום שנכנסים אליה אפשר לקבל קרדיטים בחינם, ואז בעצם אפשר להשתמש בתוכנה הזאת בגדול בחינם בלי אף פעם לשלם, אלא אם כן אתם עושים המון, אבל אם אתם עושים ממש פרויקטים מדי פעם, אז בעצם ברגע שאני לוחצת free credits, שימו לב, כל יום שאני אתחבר, אם אני מתחברת רצוף, אז הוא נותן לי ביום הראשון 5, 6, 7, ואם מהיום החמישי, זה נותן לי כל הזמן 10 קרדיטים כל יום. זאת אומרת שאם תמשיכו להתחבר כל הזמן באופן רציף, בלי לפספס ימים, אתם יכולים לצבור קרדיטים. אז שזה דבר מהמם, אם אני אלחץ עכשיו, בגלל היום, כדי לצבור את הקרדיטים של היום, אז בעצם זה הוסיף לי עוד 5 קרדיטים. מעבר לזה, הפרייסינג שלה הוא ממש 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 זול ביחס לכל תוכנה אחרת שיש בשוק, ולכן אני אוהבת את התוכנה הזאת. אם אני אלחץ על זה, אתם יכולים לראות שבעצם ב-9.90 זה כאילו המוס פופולר, אבל ב-5.99 הוא נותן 200 קרדיטים, שזה המון לתוכנה הזאת, ואפשר לעשות מלא דברים, אז זו תוכנה שבעיניי הכי משתלמת. עכשיו, איך בעצם, מה התוכנה עובדת? אז בואו ניתן דוגמאות, אני אראה לכם תמונות שאני עשיתי, אז אני אעשה רגע upload image. יש פה בעצם שני דברים. יש פה את ה-face to face, אוקיי? יש פה multiple face, זאת אומרת, אם עכשיו יש תמונה שלי ושל עוד מישהי, אז אני יכולה בפעם אחת לבחור את שתינו לעשות החלפת תמונה. ויש גם וידאו. זאת אומרת שאם יצרתם עכשיו וידאו טוב, ואתם רוצים רק שהדמות
תהפוך להיות אתם עם הפרצוף שלכם או של מי שלא תרצו, אז אפשר גם להחליף תמונה של וידאו. אז אני רגע מראה אימג', אז פה אתם מעלים את התמונה המקורית, אני אעלה רגע תמונה, יש לי הרבה תמונות שאני עשיתי, אז אנחנו שנייה נלך אליהם. רגע, זה מסתיר לי. אתם רואים, יש לי תיקייה, החלפות פנים, תמונה לפני, לא משנה כרגע איזה תמונה אני אשים של אישה, זה תמונות שכבר אני עשיתי. רגע, אני סתם אבחר משהו שעוד לא עשיתי, כבר שאני אבזבז קרדיטים. סיוון, יש שוב משהו על ה... כן, זה כל פעם מחזיר את הפלוטינג הזה, וזה, אני לא, הוא מחזיר אותו פשוט, הוא לא מסכים. אוקיי. סתם אני לוקחת תמונה, לא משנה לא, אבל מה, אנחנו פשוט לא רואים כלום. עדיין, זה, הנה, למרות עכשיו. שאצלי אין אותו, עכשיו, עכשיו. הוא ממש מעצבן. העליתי פה תמונה, כלשהי, התמונה הזאת זו תמונה שיצרתי בצ'אט. פה אני מעלה את התמונה שלי, נגיד, אם אני רוצה שאת הפנים שלי, הם יחליפו לתמונה. יש לי כמובן תמונה שלי שאני משתמשת בה בדרך כלל. כמו שאמרתי, זה צריכה להיות תמונת סלפי, פנים קרובות למצלמה, בלי שיניים, כל הדברים שאמרנו. ובעצם הוא עכשיו, המטרה היא שהתוכנה תחליף את הדמות הזאת בפנים שלי, רק כל התמונה נשארת אותו דבר. שימו לב שיש להם פה כל מיני מודלים. אם מישהו לא מכיר, אתם רואים שכתוב פה בטא? איפה שכתוב בטא, זה אומר שזה גרסאות ניסוי. אז הם תמיד בחינם, גם אם אתם עכשיו בתוכנה בתשלום, אם יש בטא זה אומר שהם מנסים להכניס את המודל הזה לשוק, אז זה תמיד יהיה חינם, אז שווה תמיד, אם אתם רואים בטא, לעשות ניסיונות. אז נגיד עכשיו אני אלחץ על הבטא, ואני עושה ככה, ובעצם עכשיו הוא מחבר את שתי התמונות. הוא לוקח את התמונה המקורית, הוא לוקח את הפנים שלי, או של מי שרציתם, כי הדמות לא הייתה מספיק מדויקת למשל, ואתם רוצים שהיא תהיה יותר מדויקת עבורכם, אז בעצם זה מה שהתוכנה עושה, תכף עוד רגע אנחנו נראה את התמונה שהיא תיצור, וזה בעצם מחבר, אתם רואים את התוצאה? התמונה נשארה אותה תמונה, ובעצם הוא שם את הפנים שלי על התמונה. כמובן, אם אהבתם, אם לא אהבתם, צריך לקחת בחשבון שלפעמים זה מעוות וכולי, אבל סך הכל זה מאוד שונה מהתמונה המקורית, זה קטן מדי פה, אבל בואו נראה אם אפשר שאתם תראו. זה התמונה המקורית, שהיא כמובן אחרת. אוקיי. אז זה תוכנה שבעצם אני עושה בה את ההחלפות פנים. אוקיי, עכשיו יש לנו תמונה ויש לנו הנפשה ויש לנו מה שלא רצינו. עכשיו איך מחברים את כל זה לסרטון. עכשיו, גם פה אני אישית משתמשת בקנווה, כי אני משלמת על קנווה, למרות שהפונקציה הזאת ספציפית של החיבורים היא לא בתשלום. תוכנה מאוד מאוד ידועה שהרבה אנשים משתמשים בה, נקראת קפקט. אני רגע... שגם לה יש קרדיט חינם. אז זאת תוכנה מאוד ידועה שהרבה אנשים משתמשים. אני, מכיוון שאני משלמת לקנווה, אז אני פשוט עושה את זה שמה, אבל זה גם תוכנה שיודעת לחבר כל מיני דברים. איך אנחנו עושים את זה? אני אלך רגע לקנווה, ובעצם בקנווה, רואים את הקנווה שלי? אז אני רוצה בעצם לעשות סרטון, בסדר? אז אני לוקחת פונקציה של סרטון, ושימו לב, אתם בוחרים איזה סרטון אתם רוצים. כי זה מאוד שונה אם אני רוצה לרוחב, לנייד, או מה שזה לא יהיה. אני נגיד רוצה לנייד, כי התמונות כרגע הן בלנייד. אני עושה סרטון לנייד. ובעצם היום בקנווה הממשק הוא קצת אחרת. אז פה בעצם זה כל הפס של הסרטון, כרגע אין לי פה סצנות, נכון? כי יש רק את זאתי. ואני מעלה את התמונה הראשונה, נגיד שאני רוצה, שממנה יתחיל כל הסרטון, סתם נלך על דברים שכבר העליתי לפה. דרך העלאות, העלה קבצים, כל מה ששמור במחשב אתם יכולים לעלות לפה. בסדר? למי שפחות מכיר. אז בעצם כפי שאתם רואים, אני עושה הרבה שטויות. אז בעצם אני מעלה סרטון. בואו ניקח של דמויות שאני עשיתי. רגע. טו. שנייה.
הנה, לא משנה. למשל, דמות שאני עשיתי, ועכשיו בעצם מה שאני עושה, אתם רואים שיש פה פלוס, על מנת שהסצנה הבאה תבוא, אז אני צריכה בעצם בפלוס לעשות עוד פעם העלאות, ואז להכניס את הסצנה הבאה. אוקיי? וככה בעצם את כל הסצנות שעשיתי, לכן מאוד חשוב שנמספר אותם לפני זה, ובעצם הוא יחבר לי את כל זה לסרטון אחד ארוך. עכשיו, מה שאתם רואים פה, מעבר לזה שיש פה סצנות, אם אני עומדת בין הסצנות, אוקיי? אז אתם רואים שהוא הוסיף לי פה, אוסף מדיה או אוסף מעבר. אוקיי? זה בעצם לדאוג לעשות את המעבר בין הקטעים. כי הרבה פעמים בסרטון אנחנו מאוד לא רוצים שיראו איזשהו מעבר לא טבעי בין הקטעים שחיברנו, נכון? כי המטרה היא בעצם שזה ייראה סרטון אחד שלם. אז אם אני לוחצת על אוסף מעבר, אז שימו לב שנפתחות פה כל מיני אופציות. האופציה הכי טובה לדבר הזה, זה האופציה הזאתי, שנקראת התאם והעבר, ואז הוא יודע לזהות את התמונה לפני ואת התמונה אחרי, ולהגיד איזה מעבר יהיה הכי טבעי ביניהם. אז אני לוחצת התאם והעבר, ואז יש לי פה למטה כמה דברים. אחד, משך הזמן, בדרך כלל אני רוצה שזה יהיה טבעי, אז אני מורידה להכי נמוך. אוקיי? ככל שתאריכו את זה, אז בעצם הוא יעשה יותר דרמה, בהחלפה בין הסצנות. אם אתם רוצים, אז זה טוב. ודבר נוסף, הוא שואל אותי האם אני רוצה להכיל את זה על כל הסצנות. זאת אומרת שעכשיו אתם רואים כרגע יש לי 3 סצנות. נגיד היו לי 20, אני לא רוצה כל פעם ללחוץ על אתם והעבר, אתם והעבר. אז אני שמה קודם את כולם, ואחרי שאני מסיימת את כל הסרטון, אני עושה בפעם אחת אתם והעבר, אחל על כל הסצנות, ואז בעצם כל הסצנות יופיעו עם הכוכבים האלה. בסדר? זה בעצם הפואנטה. עכשיו, מה עוד יש? מישהו פה קשקש לנו קו ירוק, יפה. עכשיו, כמובן שעל זה אפשר להוסיף את כל הדברים שאתם מוסיפים רגיל. נגיד, לצורך העניין, אני רוצה להוסיף לוגו של החברה שלי. או אני רוצה, נגיד, להוסיף כותרת וטקסט. אז אני יכולה לעשות תיבת טקסט. אם לוחצים בכאן ועל האות T, זה עושה תיבת טקסט. אז אני עושה ככה, ובעצם אני יכולה להקליד את הטקסט שאני רוצה, נגדיל את זה סתם שיראו יותר טוב. אני רוצה להגדיל, נגיד שם הסרטון, אני ארשום את שם הסרטון. נגיד, אוקיי. עכשיו, אני אבחר כמובן איפה זה יהיה, כי אני לא רוצה שזה יהיה על הדמות, אז אני ארים את זה למעלה. אבל שימו לב פה, אתם רואים כאן אתם רואים שכאילו שם הסרטון מופיע לי מאמצע הסצנה. זאת אומרת שאם אני עכשיו יפעיל את זה, אז אתם תראו שהמילה שם הסרטון, או מה שלא נשים פה, לא יופיע מתחילת הזה, הוא יופיע פתאום באמצע. ברגע שזה יצטרף, אז זה מופיע, אוקיי? זאת אומרת שגם פה חייבים לשים לב, ובעצם לקחת את זה על הגודל שאותו אנחנו רוצים. אם אני רוצה שהמילים האלה, שם הסרטון, יופיעו רק בסצנה הראשונה, אז ראיתם, אני משחקת עם הגרירה של זה, לכמה שאתם רוצים. אני רוצה בסצנה הראשונה, אם אתם רוצים, נגיד ויש לכם לוגו, למשל בואו נעלה פה סתם לוגו, של הכללית, אוקיי, העליתי לוגו, לא רציתי להעלות אותך בתור תמונה, אני רוצה להעלות את הלוגו, טוב, הוא מתעקש כרגע, בואו ניקח משהו אחר, או שכל דבר עכשיו הוא יסכים רק להעלות את זה, טוב. בואו נעשה ככה רגע, אני אראה לכם. אני אקח שנייה מעיצוב אחר, את זה. אם אני עכשיו רוצה, בואו נעשה פה. אוקיי. אז שימו לב שהוא שם לי את זה פה למעלה בעוד פורמט אחר. זאת אומרת שכל אחד מהם צריך להיות בשורה נפרדת, ואני יכולה לשחק עם זה. זאת אומרת שעכשיו את הדבר הזה ששמתי פה, הוא מופיע בסצנה הראשונה. אם אני רוצה שהוא יופיע לאורך כל הסצנות, אז אני פשוט מעריכה את זה. אם אני רוצה שזה יתחיל רק מסצנה מספר 2, אז אני מזיזה את זה. ואז אם אני אפעיל, אתם תראו שבעצם יש פה את שם הסרטון, ואחרי זה הוא נעלם ומופיע מה שאני הוספתי, בסדר? אז זה ממש כלים של עריכה כאלה, שאפשר תוך כדי לשחק עם זה, ולהוסיף, להוריד מה שאתם רוצים. אז סך הכל צריך פשוט להכיר את הממשק, אבל זה מאוד מאוד נוח. אחרי שסיימתם לחבר את כל הסצנות, אז בעצם אני הולכת לשתף, ואני יכולה להוריד את זה
בצורה של MP4, כי זה מה שרציתי לעשות, ואז בעצם הוא מוריד את כל הסצנות ומחבר אותם לסרטון אחד ארוך. אוקיי? אז זה ככה החיבורים והתוכנות שאני משתמשת. שוב, אפשר לעשות את זה במיליון ואחת תוכנות ובצורה שונה לגמרי. אני רוצה רגע להראות לכם משהו אחד אחר לגבי, אני רק מקווה שאני אמצא את זה. להראות עוד דוגמה לדרך אחרת טיפה לעשות את הדברים. רגע, זה אני עשיתי. טוב, לצערי אני עושה הרבה דברים. הנה, אוקיי, שימו לב. סיוון, אני יכולה רק לבקש משהו אחרי בטח. זה, בגלל שאנחנו מתחילות להתקרב לסוף כן, הזמן. כן, זה הדבר האחרון שאני רוצה רגע להראות. לא, רציתי אוקיי. לבקש דווקא כן שתדברי קצת על איך אתן משתמשות בזה ביום-יום. בטח, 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 בסדר? בטח. אוקיי, אז רק דבר אחרון להראות, בעצם אמרתי לכם שגם יש דרך לעשות את זה הפוך. זאת אומרת, שימו לב, אני מראה את ההתכתבות שעשיתי פה. אני צריכה עזרה. יש לי טקסט ואני רוצה להפוך אותו לסרטון. זאת אומרת, לא היה לי ויז'ן בראש לאיזה תמונות ואיך אני רוצה לעשות את זה כסרטון. שזה בדיוק, נחבר את זה ליאת למה שאת אמרת. משהו בעבודה, נכון שספציפית זה לא משהו מול מטופלים, אבל אנחנו משתמשות בזה גם בעבודה היום-יום שלי. נגיד עכשיו יש לי הדרכת מטופל. ואני רוצה להפוך את זה לסרטון, אני לא רוצה שזה יהיה משעמם, זה המטרה שלנו, עוד פעם בעבודה שלי, להנגיש את זה, אני אומרת מטופלים, ברור שאצל כל אחד זה הלקוח שלו, או מה שזה לא יהיה, ואני רוצה להפוך אותו לסרטון. אז בעצם יש לי טקסט, שהטקסט הזה יכול להיות הדרכת מטופל, הטקסט הזה יכול להיות פרק מספר, הטקסט הזה יכול להיות איזה ברושור שעשיתם, או כל דבר אחר. או אפילו דו-שיח בין שני אנשים שאתם רוצים להפוך אותו לסרטון. ואז בעצם תראו מה רשמתי לו, אני מדביקה לך את הטקסט, אני רוצה שתחלק לי אותו לסצנות, וכל סצנה תגיד לי פרומפט לתמונה שמייצגת את הסצנה. אז בעצם הדבקתי פה את הטקסט, אוקיי? שזה איזושהי סיטואציה מול מטופלת, והוא כתב לי ככה, חלוקה לסצנות פלוס פרומפטים. סצנה אחד, הוא נתן לזה כותרת ואת הפרומפט, אוקיי? עכשיו אני בדרך כלל מבקשת ממנו את הפרומפטים באנגלית, זה יוצר תמונות יותר טובות מאשר הפרומפטים בעברית, בסדר? אז הנה, סצנה 1, סצנה 2, הוא ממש הפך לי את זה לסצנות ופרומפטים לכל תמונה. אוקיי, מעולה. עכשיו, ביקשתי, אני צריכה סט של כל התמונות כדי להפוך אותן לסרטון. ואז הוא שואל אותי באיזה סגנון אני רוצה את התמונות, כי אמרתי לכם שבעצם אפשר כל מיני סגנונות, לאט לאט מכירים את זה מי שעושה וכולי, הוא נתן לי פה אופציות, הוא מציע. נגיד ואתם לא יודעים, והוא אומר לכם באיזה סגנון אתם רוצים, ואתם לא מכירים, אז פשוט להגיד לו. אני לא מכירה סגנונות, תציע לי את 10 הסגנונות השכיחים ביותר, נגיד, הפופולריים ביותר, ואז הוא בעצם נותן לכם ומכוון אתכם, כי וואלה, לא תמיד אנחנו יודעים הכל. אז בעצם פה ספציפית ביקשתי לרוחב, בגלל שעשיתי את זה על פורמט של מצגת ולא סרטון לנייד, זה היה לכנס, בסדר? אז רשמתי ריאליסטי, קולנועי, ואני צריכה בפורמט לרוחב כמו מצגת. אוקיי, ואז הוא שואל האם אני רוצה שהוא ייצר כל תמונה בנפרד, ביקשתי שייצר כל תמונה בנפרד, ולמה זה? כי רציתי לראות שהוא שומר על קו ועל אחידות, וגם אולי הוא ייצר לי תמונה שאני לא רוצה, אני רוצה קודם לדייק אותה לפני שאני עוברת לתמונה הבאה, כלומר אני לא רוצה גם שייצר לי את כל ה-12 בבת אחת, מעבר לזה שבדרך כלל הוא גם עושה עבודה פחות טובה. אז ביקשתי שייצר לי את התמונות, כל אחת בנפרד. אז בעצם הוא התחיל וייצר לי את כל התמונות לפי מה שאני רציתי. סצנה 2, אתם רואים, פשוט כל פעם ביקשתי ממנו, סצנה הבאה בתור, והוא עשה לי את התמונה. ואז סתם, רשמתי לו, סצנה 3 זה מדובר במטופלת, לא במטופל. האם אפשר לשים דמות של אישה? ושוב, שימו לב למוטיב החוזר, בלי סטטוסקופ בתמונות. אז בעצם הוא שינה לי את זה לאישה, והוריד את הסטטוסקופ, ובעצם זה התמונה שהשתמשתי בה, לסצנה מול המטופלת. סצנה 4 היא בעצם מדריכה קלינית, ומסבירה פה לסטודנטים על האישה, אז זה הסצנה 4, וכולי ככה לכל הסצנות שרציתי. בעצם את כל הדבר הזה, הלכתי ולקחתי את זה, שוב,
לתוך הקנבה, העליתי את כל התמונות. אני אראה לכם את הסרטון שזה יצר. שימו לב, יש לי הרבה שטויות. אוקיי. אני אראה לכם רק טעימה מזה, כי באמת שזה לא משנה. אני רוצה להראות רק את החלק של התמונות האלה, בסדר? אוקיי. טוב, זה לא משנה. רגע, אני אראה לכם את זה. קדימה, אני 100%. האחראית המרשים והמחבק הזה כאן במרכז הדרכה. כשאת, אתי, מכוונת אותי ואומרת, עירית, פשוט תספרי את הסיפור. היא הייתה המדריכה שלי, שרה גרדין. שם, בבית ספר לאחיות לפני יותר מ-20 שנה. שרה, הפקידה אותי לטפל במטופלת חולת סרטן. היא נתנה לי את ההזדמנות ללוות אותה ברגעיה הקשים, היא לימדה אותי את חשיבות הטיפול הסיעודי הבסיסי, שמושתת בעיקר על קרבה ותקשורת, שמאפשרת פתיחות וביטחון למטופלת. סיפרתי לך שכל בוקר הייתי נכנסת למחלקה עם ברק בעיניים, רק חיכיתי לפגוש אותה ולהיות שם בשבילה. ואני זוכרת ולא אשכח לעולם איך בוקר אחד נכנסתי והיא לא הייתה שם. חשבתי שאולי היא הלכה לאיזו בדיקה או שעברה חדר. ניגשתי לאחיות כדי לשאול, ואז הם סיפרו לי שבלילה היא נפטרה. אני זוכרת איך הלב שלי דפק באותו רגע, איך הדמעות מילאו את עיניי. ולצד אלו, אני זוכרת את תחושת הסיפוק שהייתה לי על הזכות לדאוג לה בימי האחרונים. כל זה, לצד מדריכה שתמכה, הקשיבה, וידעה לכוון אותי ולאפשר לי לאבד יחד איתה את הרגע הזה, שלימים אני יודעת עיצב את חיי המקצועיים. שם התחלתי להבין לראשונה שאני רוצה להיות אחות אונקולוגית, אבל במחלקת ילדים. רגע, מה דעתכם? זה מעביר את המלל שהיא מדברת? התמונות האלה? אז זה בעצם לקחת איזשהו טקסט, תסריט, ובעצם לבקש מהמכונה לעשות מזה תמונות. נכון שרואים שזה תמונות AI וכולי, אבל זה כן מעביר את מה שרצינו. אז אני כמובן משתמשת בזה הרבה בחיים המקצועיים שלי, ולא רק כתחביב, אבל אני מודה שאני עושה את זה גם כתחביב. אבל גם כמטלות בכל מיני דברים. למשל, הסרטון שעכשיו הראיתי, זה סרטון בעצם שהיה כנס, ובזמן הכנס גם הייתה הרצאה. והיא לא יכלה להיות בשני מקומות במקביל, אז למקום אחד הפרסונה האמיתית הייתה, ובמקום השני הסרטון היה. שזה מדהים, וזה משהו שבעצם בעבר לא יכולנו להיות בשני מקומות במקביל. זהו, זה ככה פחות או יותר איך אני יוצרת סרטונים. כן, יש פה בטוח כאלה שמכירים את עירית, אז היא המנהלת שלי היום, של הסיעוד האונקולוגי, כן. וזהו, תרגישו בנוח לשאול שאלות וכולי, זה המון עבודה, אני לא יכולה להגיד שזה אינסטנט, ומי שזה מעניין אותו, העולם הזה צריך להיכנס, צריך לנסות, צריך להשתפשף, זה לא משהו שאני יכולה להגיד שבשנייה קורה, אלא אם כן אתם משלמים הרבה מאוד כסף לתוכנה שתעשה לכם את זה, אבל פחות קיים בשוק. תודה, תודה. סיוון, חוץ מכנסים, במה אתם משתמשות בזה עוד? אני בעיקרון משתמש בזה, תראה, אני עובדת עם סטודנטים ופחות עם מטופלים, אז גם קודם כל אני מלמדת בינה מלאכותית הסטודנטים היום, כי הם עוד רגע יהיו אחים ואחיות, ובעצם יש גם, אני פשוט משלבת את זה בהוראה העיונית, זאת אומרת, אי אפשר היום רק להראות מצגות לסטודנטים. אז חלק מהחומר אנחנו הופכים אותו לסרטונים, למשל, אני אתן דוגמה הכי קונקרטית, יש לנו סימולציות שאנחנו עושים לסטודנטים, ובעצם רוצים שהם יגיעו לסימולציות כבר מוכנים. אז אנחנו נותנים להם את החומר, היום גם הדורות הצעירים, הם צריכים גירוי לכל החושים, לא מספיק רק חוש אחד. אז אנחנו בעצם לפני הסימולציות שולחים להם גם סרטון על החומר, גם פודקאסט וגם כתוב, כדי שהם יבואו מוכנים לסימולציות עצמם. ספציפית את זה אנחנו עושים בנוטבוק LM, שזה תוכנה
אולי אחרים מכירים, שזה תוכנה, אבל שהיא עושה סרטונים כאילו, את לא יכולה כל כך לבחור, זה לא סרטונים כאלה משעשעים וכולי. זה סרטון שבעצם את מעלה לו תוכן, והוא עושה לך את הסרטון כראות עיניו, את לא יכולה גם לערוך את הסרטון אחרי. אז זה נורא תלוי למה השימוש, אבל זה דוגמה טובה שאנחנו עושים, ואנחנו גם עושים את זה מול מטופלים, זאת אומרת, יחד עם הסטודנטים. למשל, יש לנו פרויקט נגיד שנקרא קידום בריאות, שסטודנטים עולים למחלקות ועושים כל מיני דברים מול מטופלים, אז אנחנו פשוט חלק לפעמים דורשים שבעצם התוצר שלהם לא יהיה מצגת שיעמדו מול המטופל, אלא בעצם שיעשו הדרכת מטופל למשל בצורה של סרטון. דברים כאלה. ספציפית, נגיד הסרטון שממנו התחלנו את כל הסיפור, זה היה סרטון על הקהילה. רצינו בעצם, חשבנו על איך אנחנו רוצים להגיד שיש לנו קהילה של בינה מלאכותית באחים ואחיות, ואני אגיד עכשיו ואשלח פוסט ואני אכתוב בו שאני פותחת קהילה, זה כאילו קצת לא נשמע סביר. אז סרטון זה אחלה דבר שהוא מושך אנשים. או הקול קורא שראית. אנחנו עושים קול קורא לכנס חדשנות. אז מה אני אשלח? קול קורא שהוא פייפר, כאילו זה הכי לא חדשני שיש. אז אמרתי, וואלה, קול זה שם של בחור, יאללה, אני אעשה קול קורא, אני אעשה אותו בן אדם, נגיד. ודבר נוסף, עוד משהו, אבל סקופ, לא לגנוב את זה מפה, הכנס הזה שהולך להיות, אז אתם יודעים, בכנסים בדרך כלל חוץ מההרצאות, מה יש? פוסטרים. נכון? יש פוסטרים. אתם מכירים את הדבר הזה? אמרתי כאילו, אוי, פוסטרים, נו עוד פעם אני אעמוד ואני אלך ברחבה, נראה פוסטרים? לא, לא, לא. הכנס הזה, אנשים לא יגישו פוסטרים, הם יגישו סרטונים, במקום פוסטר יהיה סרטון ויהיה ברקוד על מנת שהם יוכלו בטלפונים שלהם, כן? לא בשביל להציג את זה שם, יהיה ברקוד עם קישור לסרטון, ובעצם כל אחד יוכל לעבור, לסרוק את הברקוד ולראות בטלפון שלו את הסרטון במקום פוסטר. אז לשם העולם צועד, צריך קצת להחליף, מגניב. צריך קצת לעניין. והנה חברות הכנסים יורות לעצמן בראש, אבל מגניב. זה עוד פעם, תלוי למה זה מתאים, אבל כנס חדשנות, עוד פעם פוסטרים שאנשים יעמדו ויסתכלו, קצת משעמם. אם אתה אומר, תעבירו את התוכן שלכם בסרטון של עד דקה, אנשים, תקשיבו, ברגע שאתה נותן לאנשים לעשות דברים כאלה, גם באנשים שממש זה לא התחום שלהם, אנשים עושים דברים מדהימים, ואני יכולה לראות את זה לסטודנטים שלנו, שגם יש לנו מכל הגילאים וכל הטווחים, ובכל מיני קורסים אנחנו בעצם, נגיד סתם דוגמה, יש לנו קורס ניהול ומנהיגות. מה בעבר היינו מבקשים מהם עד לפני שנתיים? תגישו עבודה, למה זה מנהיג בעיניך, ומה זה, כל מיני כאלה. היום אנחנו מבקשים לה שהם יעשו מיצג פיזי, של מה זה אחות בשבילך, או בשבילך, או אח. אז חלקם עושים פיזי, חלקם עושים סרטונים, עושים דברים מדהימים, שלפני זה לא יכולנו לעשות. או שיר למשל, יש תוכנה שנקראת סונו, שעושה שירים מדהימים. אני הלחנתי למשל את החזון של בית הספר, שמתי אותו והפכתי אותו לשיר. מי חשב על זה לעשות את זה פעם, ואיך היה אפשר לעשות את זה? עכשיו זה בלחיצת כפתור בתוכנה שנקראת סונו, יש לה קרדיטים חינם, שמתחדשים כל יום, אפשר לעשות עד 7 שירים נראה לי ביום. הכנסתי את המילים, ביקשתי שזה יהיה גבר או קיסטי, כאילו אתה מבקש גבר או אישה ואת הסגנון מוזיקה, והוא פשוט הפך לי את החזון של בית הספר לשיר. מדהים, זה כאילו אין סוף, זה הכל עניין שפתאום אתה קם בלילה ואתה אומר, רגע, יש לי רעיון. מחפש את הכלי שעושה לך את הרעיון ואתה עף איתו. ויש עוד מלא דוגמאות. טוב, למי יש שאלות? כי אני בטוחה שהתפוצץ לכם המוח. אני חושבת שצריך להיפגש פיזית ולתרגל ביחד. לי יש כן, שאלה קטנה. אני בדרך כלל עושה סדנאות שהן עם תרגול, אני מסכימה איתך לגמרי, אבל זה יום שלם. כן, בבקשה, רותי. רציתי לדעת אם הכלים, עד כמה הם מדברים אחד עם השני, כאילו, איפה את מוצאת שאפשר, נגיד שיש תוכנה מסוימת שאת רוצה לעשות לה ליפסינג, וכאילו דמות, ואז איזה, היא מדברת עם תוכנה הזאת, זה כי זה מבית תוכנה אחר, וכל מיני כאלה. כן, אבל אני אגיד לך מה, אני בדרך כלל אצלי הכל מתחיל ממודל שפה, עוד פעם אמרתי אני משתמשת בצ'אט, אבל זה יכול להיות ג'מיני. הוא מכיר את כל התוכנות, זאת אומרת שמראש, שאת מכינה משהו ואת בחרת נגיד את אדרה, אז אני אומרת לו, הוא פשוט יודע כבר עם מה אני משתמשת, אני אומרת לו, אני מנפישה את זה בתוכנה הזאת והזאת, תכין לי משהו שמתאים אליה.
הם בהחלט מדברים, למרות שהם כאילו לא קשורים אחד לשני, הם יודעים טוב מאוד מה התוכנה הזו דורשת וכולי, וככל שתדייקי בפרטים, כמו שאמרתי, אני אומרת לו להנפיש, אבל זה לא מספיק, אני עדיין כותבת לו כל פעם שהדמות תהיה קרובה למצלמה, ושהפנים היו ברורות, כי אני יודעת שזה לא תמיד תופס אם אני לא אגיד, אבל בהחלט הן מדברות. אין בכלל ספק, גם אם הן רוצות וגם אם הן מודות בזה או לא. שימי לב, אין קשר בין התוכנות, וראית, כאילו הסרטון נראה סך הכל בסוף די מקצועי לא, סבבה, אבל כן. לפעמים אני קרה לי פעם שעשיתי מצגת מדהימה בקנבה, ואז כאילו ביקשו כ-PDF ולא הצלחתי להעביר את זה ל-PDF, אז לא יכולתי להשתמש. אז כל רגע, מיני כאלה. אז אני סתם אגיד, קודם כל, עם קצת חקר שוק, אפשר לעקוף הכל. רותי, אני מאוד אוהבת קנבה, גם ליאת מאוד אוהבת קנבה, ואנחנו עובדות בקנבה הרבה לפני שעוד מישהו הכיר מה זה קנבה, אז אני סתם נותנת טיפ, רק שתדעי איך אני עוקפת, למשל. קנבה הרי יש לה מלא גופנים שלא נתמכים בשום דבר אחר. והרבה פעמים, בהרבה מקומות, למרות שאולי היום זה כבר פחות, אי אפשר להציג את הקנבה מתוך המקום. זאת אומרת, מבקשים ממך תבואי עם דיסק און קי ופאורפוינט. ואת אומרת, בדיוק, אז רגע, את לא אבל יכולה רק כפאורפוינט, בטח בדיוק. שאת יכולה, אין דבר לא יכולה. מה עושים? לא, לא הצלחתי, כאילו. כן, כן, לא אז הנה, הצלחתי. אני נותנת טיפ, אני גשש בלש, אני בסוף מצליח, אי אפשר, לא, אין דבר כזה היום שאי אפשר להצליח. מה אני עושה? על מנת שזה לא יהרוס לי את הפונטים, ואני שונאת PDF, אני מורידה מהקנבה כתמונות, JPEG, או לא משנה מה, וברגע שיש לך הרבה תמונות, אז הוא מוריד לך את זה בתוך תיקייה עם כל התמונות. גם אם יש לך עכשיו 100 שקפים, סבבה? זה לא משנה. אוקיי. אני שנייה רגע משתפת מסך כדי שתראי מה אני עושה. שנייה אחת אני רק אפתח את התוכנה, ועכשיו אני אשתף מסך, את תראי שנייה. רואים פאורפוינט שלי? רואים את הפאורפוינט? עדיין לא. עכשיו. לא, אוקיי. שימי לב, אחרי שהורדתי את זה בתור תמונות, יש דבר כזה בקנבה, שגם אני גיליתי אותו רק כשניסיתי לעבוד על הכל, שנקרא אוסף אלבום תמונות. את רואה? במקום להעלות תמונה, אני מעלה אלבום תמונות. שימי לב מה אני עושה. אלבום תמונות, מתוך אוקיי. המחשב שלי, קובץ דיסק, סתם עשיתי את זה בדיוק לחברה, אז אני אראה לך את שלה. אני מחפשת, שמה בתיקייה, נגיד זה מצגת של חברה, שמה בתיקייה את כל השקפים, שימי לב לה יש 16 שקפים. אני מסמנת קונטרול A, את כולם בפעם אחת, אוסף, שימי לב רק שזה מסודר פה גם לפי 1, 2, 3, ועושה צור. שימי לב שבלחיצת כפתור, הוא שם לי את כל השקפים בלי לעוות אותם, הם בצורת כן, זהו, תמונות. כי תמיד הם מעוותים שאני את ניסיתי. רואה? הם וואו, בצורת מדהים. תמונות. כאילו אותי לימדת עכשיו. וואי, זה מדהים. הם בצורת תמונות, ואז גם בתיאוריה, אם את רוצה לנעול את המצגת שגם לא יגנבו לך, אז גם אי אפשר לגנוב, כי אי אפשר לערוך את זה, זה תמונות. זה עכשיו לא מה יש... שהטריד אותי. לא, אני כן. צוחקת, כי אצלנו, כן. את יודעת, כמרצים, יש אנשים שכאילו עמלו על המצגת וחושבים שיגנבו. יאללה, שיגנבו, זה רק אומר שהמצגת שלי טובה אם לקחו אותה, אבל לא משנה. אבל את רואה, זה פשוט מדביק את זה כתמונות, ואז את עוקפת את זה זה מעוות לך את הטקסט. מעולה, וואו, תודה, כן, סיפוק. אז זה סתם עם השטויות שאני עושה, אז אני עושה זה, ורק אם מישהו פה יגיד, אבל אם יש לי הנפשה מה אני עושה, אז קודם כל, אם כל המצגת היא הנפשות, זה כבר פסה, בואו, אנחנו לא כל המצגות שלנו הנפשות, זה קצת מעצבן, אבל בעצם אם יש לי שקף שמונפש בו משהו, אז רק את השקף הזה ספציפית, אני מורידה אותו לבד כ-MP4, ומחליפה את השקף הזה, את השקף הזה ספציפית, מחליפה אותו בפאורפוינט שלי. אבל הנפשות צריך להיות בטעם. זה לא כמו פעם, אתם זוכרים? פעם היינו עושים על כל שקף בפאורפוינט, הנפשות מפה ועד הודעה חדשה, היום זה כבר פסה. כן, בדיוק. אז אם יש לי סרטון, משהו קטן וזה, אז אותו ספציפית אני שותלת אחר כך בפאורפוינט. אם זה משהו ומצגת, קודם כל שרצה הרבה זמן, או ששווה לך לעשות את הקצת, את יודעת, מעקפים האלה, אז זה שווה את זה לגמרי בעיניי, ככה אני עושה. מעולה. תודה רבה. בסדר? בכיף. שאלות נוספות? ואם חידשתי לליאת על פאורפוינט, אז בכלל וואי, ממש אבל. אני הייתי שמה אחת. אז אני בן אדם עקשן, אז בסוף זה משתלם לפעמים. תודה סיוון, תודה. בכיף.
טוב, אז אנחנו נודה לכל תודה רבה. המצטרפות והמצטרפים, ותודה רבה אין לסיוון. בעיה. אני בכל מקרה, ואנחנו- ליאת, אשלח לך גם מצגת, אני אאחד את כל השקפים רק כשאני רוצה, מעולה. כי יש לי מצגות על מיליון ואחד דברים, ואני אשלח לך רק שיהיה ככה את הצילומים של התוכנות וכל הדברים שאם מישהו נהדר, יופי. רוצה. ואנחנו נשלח לכם את הכל במסודר. אין בעיה. תודה לך. ואני מציעה את עצמי באמת באהבה, אם מישהו רוצה להתייעץ או עזרה או במשהו וזה, אז בכיף, בפרטי, אני אשמח לעזור בעולמות האלה. תודה. תודה תודה רבה, רבה, סיוון, זה ותודה היה רבה, מרשים. נתראה בכיף. באירוע הבא. יאללה, כן, לא להבריז לי, כן? ליאת, לא זוכרת מתי קבענו האירוע פעם הבאה. הבא שלך זה... טוב, להתראות. בכיף. יאללה, תודה שיהיה לכם רבה, שבוע טוב. בהצלחה לך. ביי חג ט"ו ביי. בשבט שמח. ביי ביי.